חמישים. חמישים. בבריכת השחייה. בבריכת השחייה. היום חם. היום חם. נלך לבריכת השחייה. נלך לבריכת השחייה. מתחשק לך ללכת לשחות. מתחשק לך ללכת לשחות. יש לך מגבת. יש לך מגבת. יש לך בגד ים. יש לך בגד ים. יש לך בגד ים. יש לך בגד ים. אתה יודע לשחות? את יודעת לשחות? אתה יודע לצלול? את יודעת לצלול? אתה יודע לקפוץ למים? את יודעת לקפוץ למים? היכן נמצאת המקלחת? היכן נמצאת המקלחת? היכן נמצאת המלתחה? היכן נמצאת המלתחה? היכן נמצאת המשקפת? היכן נמצאת המשקפת? המים עמוקים? המים עמוקים? המים נקיים? המים נקיים? המים חמים? המים חמים? אני קופא מקור. אני קופאת מקור. המים קרים מדי. המים קרים מדי. אני יוצא מהמים. אני יוצאת מהמים.